באנו לך מתחת לשמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן. איפה יש להם הרבה צבע. והחיוך מתנצל שהוא מתעצל. טיץ. שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן. שנינו אחד, שנינו אחד, שנינו אחד, אחד שלם ועגול, שלם וגדול. בואי ניתן, בואי ניתן, בואי ניתן, אני אתן לך לתת. שלוש. באנו לך מתחת השמיים, שניים כמו זוג עיניים. אתם בלב שלי, כולם בלב שלי. היום המאושר בחיי, חבר'ה. היום המאושר בחיי שאני איתכם תוכנכם. תודה רבה. 2, 3, 4. birthday to you, happy birthday. אני אוהב ואוהב עד 120. בבריאות טובה. אמן. נחזיר גם לך אמא. תודה. הלכתי מהר מירון עד הכנרת ברגל. כל הכבוד סבתא. וואי, איזה מסע היה לנו. מסע קומטה. וואי, הכי מסע שהיה לנו אי פעם.
שבת שלום, חמודים. אנחנו אוכלים פה. כאילו היא המלכה אליזבת. איך היית עושה ככה? סבתא, מה את מאחלת לעצמך? בריאות. בריאות, אמן, אמן. ושאתם כולכם תהיו בריאים. ותהיו כולכם סביבי. זה הבריאות הכי טובה בשבילי. מזל טוב. אליזבת, ביי.